דלת. אנחנו מתחילים בסייעתא דשמיא בדף נ"ג עמוד ב', שש שורות מלמטה. רבי מאיר אומר, השעור בודה להן מתוכן ומחמצן. ראינו במשנה כל המנחות באות מצה, חוץ ממנחת שתי הלחם, שקוראים לזה מנחה, והלחמים, עשרה לחמים של קורבן תודה, שאף על פי שזה הרבה התוספות שלא נקרא מנחה, אבל עם כל זאת, מכיוון שזה מגיע חמץ, אז אנחנו הבאנו את זה. אז הגמרא אומרת, אליבא דשיטת רבי מאיר, ראינו במשנה, שאליבא דשיטת רבי מאיר, מה עושה? השעור בודה להם מתוכן ומחמצן. הסביר אז רש"י, שהוא ממלא את העיסרון בשעור, בקמח, מוציא מתוך זה קצת סולת, מחמץ זה, מרטיב את זה מה שנקרא, מכניס את זה בפנים וזה מתחמץ מאליו, וממנו הוא מחמץ את השעור גם כן, את השאר. זה אפשרות של אליבא דרבי מאיר. בא רבי יהודה ואומר לרבי מאיר, הרי לכאורה זה אינה מן המובחר, למה? כי כשהתורה אומרת חמץ, צריך להיות חמץ כמו שצריך. אז למה התורה אומרת, אז איך, זה לא יצא חמץ בצורה נכונה. לכן רבי יהודה אומר, הוא מביא שעור מהבית שלו, נותן את זה לתוך המידה, ואז הוא ממלא את המידה, וביחד זה יסרום. אז אמרו לו גם כן, זה אף היא הייתה חסרה או יתרה. אומרת הגמרא, מה היא חסרה או יתרה? מה זה הכוונה, היא הייתה חסרה או יתרה? אמר רב חיסדא, עיסת השעור עבה נמצאת יתרה מידת היסרון. רכה נמצאת חסרה. הכוונה היא כזאת, שליסרון, לסולת, לקמח, כאן הרש"י קורא לזה קמח, אז נבטא את זה בתור קמח. אבל הקמח, יש לו דחיסות מסוימת ועבריות מסוימת. זאת אומרת, הוא לא דחוס לגמרי ולא מעובר לגמרי. אז עכשיו ככה, ברגע שאני לוקח את השעור הזה, שאני מביא מהבית שלי, ושם את זה לתוך העיסרון, לתוך הכלי, ומוסיף על זה סולת עד כדי שיגיע לעיסרון, אז זה הולך ככה. תאר לך שהשעור זה היה בזה קמח עם מעט מים. מה קורה שיש קמח עם מעט מים? אז זה מצטמצם. אז בעצם, אם זה היה בלי מים, זה היה עוד 30% יותר. נגיד, נקרא לזה ככה. נגיד שהעיסרון זה ליטר, והשעור זה 100 מיליליטר. עכשיו, לקחת 100 מיליליטר, הפכת את זה לשעור, שמת טיפת מים, זה מתכווץ, זה נהיה 80 מיליליטר. אבל בעצם, אז אתה לוקח, אתה ממלא 920 מיליליטר, אבל באמת זה 1,000, זה ליטר פלוס נקודה 20. למה? מכיוון שזה מצומצם, וזה אמור להיות רחב יותר. אז אם בעצם שמת מעט מים, אז זה יצטמצם, אבל בעצם ואז אתה מוסיף יותר קמח, ואז ברעיון יש לך יותר מיסרון. ומצד שני, אם היא רכה, שמת בזה הרבה מים, אז זה נהיה עברי, זה נהיה 120 מיליליטר. אז עכשיו, וזה באמת כמה? זה 100 מיליליטר. אבל זה נהפך להיות, זה תופס 120 מיליליטר, אתה מוסיף עוד 880 מיליליטר, חסר 20 מיליליטר כדי להכניס, כדי הגודל של היסרון, ולכן יש כאן חיסרון. שאלת הגמרא, אבל שאלת הגמרא מיד, סוף סוף תהיה קקאי ליסרון קקאי, סוף כל סוף, שאתה ממלא את הכלי, אתה ממלא את זה כלי של יסרון, אז מה הבעיה? יש לך ממה אכפת לנו אם זה מעורבב עם מים, לא מעורבב, עוברי או לא עוברי, זה הכל, זה הכמות, זה המידה. ותרסת הגמרא, רבא ורב יוסף דאמר תרוויו לכמות שהם הייתה משערינה. הכוונה, רבא ורב יוסף אומרים לכמות שהם. נראה לכמן בגמרא שיש הבדל בין אם אני אומר לכמות שהם או כמות שהם. כשאני אומר כמות שהם, צריכים להסתכל על זה כמו שזה עכשיו. או לכמות שהם, צריך להסתכל על זה כשזה היה קמח, כמה הוא ממלא יסרון, ומזה אסור לתת יותר או לתת פחות. ולכן, אליבא דידי צריכים להסתכל לכמות שהם, הכוונה לשעבר, כמה שזה היה צריך לפני כן, ומכיוון שככה, אם זה כמה שהיה לפני כן, ובאת שעור מהבית, וזה לא אותו יחסיות של מים שיש בשעור הזה, כמו שיש בקמח שאתה שם בתוך הכלי, אז באופן אוטומטי יכול להיות או חסר או יתר. אומרת הגמרא, אז מה הבעיה? ולשקול פורטה מיני, ולחמצה מעברי, וליטה ונלושה בהדי. מה הבעיה? יש לי רעיון מצוין.
אולי, וכאן, לפי הפשט הראשון של רשי, זה שאלה גם על רבי יהודה וגם על רבי מאיר. זה הולך ככה. תיקח, תמלא קערה, תמלא את המידה של העיסרון. מילאת את זה עד למעלה, גמר. עכשיו, כידוע לנו, אנחנו למדנו שמידה של עיסרון היא לא מקודשת, רק חצי עיסרון זה מקודשת. אבל המידה של העיסרון היא לא מקדשת מה שבתוכה. אז עכשיו, תמלא את כל כולה בעיסרון. זה מידת היבש. ואז, תיקח מתוך העיסרון, תיקח קצת סולת, תוציא את זה החוצה, תשים את זה במקום שיש איזה חום, או שתטמין את זה בעיסה מחומצת עד שיתחמץ יפה, ואז תיקח את זה בחזרה ותערבב את זה, וזה בדיוק אותו דבר. אז מה הבעיה? למה צריך להיבד רבי מאיר לקחת מצד ממנו עצמו ולערבב ולהכניס את זה בפנים כדי שיחמץ וזה יחמץ כמו שצריך? או אני בדי רבי יהודה ללכת להביא מהבית ולהניח ואז לשים על זה את שאר הסולת, תיקח מתוך הכלי עצמו, תיקח עתיכה, תהפוך את זה לחמץ, שים את זה באיזה מקום, אחר כך תבוא, תחזיר את זה בחזרה, מה הבעיה? אומרת הגמרא, גזירה דלמאתי לעטויה מעלמא. הסביר הזה רשי בפשט הראשון. לא, גם אני בדי רבי מאיר וגם אני בדי רבי יהודה. זה הולך ככה. הגמרא אומרת, יש גזירה, השם יבוא לתת את זה מעלמא, הכוונה היא כזאת. אני בדרך אומר, פשוט, אם אתה הולך ומביא מהבית שלך, או שאם אתה הולך ומוציא מכאן ומוציא את זה, ואחר כך אתה מחזיר את זה, אז אתה עלול לקחת מעלמא, ואז מעלמא זה יכול להיות או חסר או יתר. אבל, וגם אני בדרך רבי יהודה, אנחנו אומרים, שאם אנשים רואים שאתה לוקח קודם כל שעור מהבית ושם את זה, ואז ממלא את זה עד הסוף, אתה שם את השעור קודם, אומר רשי, קודם ידידה, ואז אתה ממלא את זה למעלה. נו, אז מצוין, רואים שזה פחות או יותר, אבל רואים שזה מה שהנחת, ואתה משתדל שזה יהיה עיסרון. מה שאין כן, שאם אתה תלך ותשים את זה בצד, ואז תוסיף את זה על העיסרון, פעם הבאה הוא יגיד, כמו שלקחת ואוספת על העיסרון, גם אני אוסיף מהבית שלי, ואז גם לא תמדוד ותראה אם יש יותר עיסרון, או פחות מיסרון, אתה לא תנסה להקפיד ולדקדק בדבר. כך אומר, כך לפי שיטת רבי יהודה. הפשט השני של רשי, שאני אגיד לך בסייקנות, אני אגיד לך את זה, שתי פשטים, איך להסביר את הפשטים של רשי, לא הבנתי אותו. לא הבנתי אותו. אני בהתחלה הסברתי אותו בצורה שמובנת לי. אבל כשראיתי את המילים של רשי, לא הבנתי אותו כמו שצריך, אבל אני אסביר את המילים של רשי, מה שרשי הקדוש אומר. פשט השני של רשי, וכך אומר התוספות, שהפשט לשון שני שבקונטרס הוא עיקר, זה הולך ככה. אתה לוקח את הגמרא שואלת, ולשקול פורטה מיני ולחמצה מעברי וליטי ולנושה בעדיה. הכוונה היא כזאת, תיקח מהקמח של עיסרון אחרי שמדדת אותו עם השיעור עם השיעור שהביא מהבית שלך, תיקח מהקמח של העיסרון ואז של עיסרון אחר שמדדת את זה מהבית שלך בביתו, ואז מה אתה יכול לעשות עם הדבר הזה? אז שתי קובץ אומר, ותלוש את זה כלישת אותו דבר. זאת אומרת, יש לך תביא תוספת של עיסרון, ואז תראה ככה, תביא, זאת אומרת, יש לך עיסרון, תביא תוספת חוץ מזה מבחוץ. ואז אתה תראה, שאם שמת הרבה מים ונחסר ממידת העיסרון, זה הכמות שנחסרה, ואת הכמות הזאת, זה הכמות שהתייתרה לך, ואת הכמות הזאת תוציא. ואם תאמר לי שזה נהיה לך יותר, סימן שחסר. אז ממה שנהיה לך יותר, תוסיף עוד יותר על זה. תבין מה אני מתכוון? למה כי אם נהיה יותר, סימן שהקמח נהיה יותר גדול ונהיה יותר עברי, אז הוא תופס יותר מקום, אבל הוא פחות קמח שיש לנו כאן. אז מהכמות שנהיה יותר, זה תוסיף משהו עברי עוד יותר. את מה שבטח, איך אתה מביא אותו כדי למדוד? אמרתי לך מראש שאני לא הבנתי את זה כמו שצריך, אבל אני אומר לך את המילים של רשי הקדוש. בסדר? תראה את הרשי, בוא נראה את הרשי. לישנה אחינה ונישקול פורטה, מקמח של עיסרון אחר שנמדד עם שעור שמביא מביתו. ואז, ונילאישה, תילש אותו ביחד עם השעור החדש, כלישת אותו שעור שמביא מביתו. עם עבה ועם רחח, זאת אומרת שיעשה כמו השעור שמביא מהבית שלו, שזה תוספת, אם זה עבה עם רחח. ואז בנהדרה לתוך העיסרון, ואם עבה הוא, אם זה עבה, מה הכוונה? שהוא יצטמצם הרבה? אז אומרת הגמרא, וראה כשחסר היסרון, וזה הבח גורס, וראה שחסר היסרון עכשיו,
ודאי כך נפח חסר אז מאליו היה קמח. ובאותו שיעור שעכשיו צריך להוסיף עליו כאותו שיעור שיש לך מן הסולת, אז גם את אותו שיעור אתה מוציא את זה החוצה. למה? מכיוון שכמה שהוא יצטמצם, אז נכנס לנו יותר קמח בפחות מקום. ואם רחו, יראה כמה איסורון גדוש עכשיו יותר משהו היה, כמה שהוא יותר גדוש כשהוא קמח, ואז ודאי כשיעור זה גדולו, איך אומר השתי המקובצת, זה גודל, גדל נמי נבחו של שאור ראשון, ועל זה אתה צריך, את הנפח הזה צריך להוסיף עוד. טכנית, לא הבנתי. אבל מכיוון שתוספות אומר שזה העיקר, אז הייתי חייב להסביר את זה. הבנתי מה אומר, אבל לא... אתה הבנת מה אומר? נראה לי, אבל יש לי באחת, למה... אתם הבנת מה אומר? אני לא הבנתי. אני לא הבנתי בגלל ש... לא, הוא אומר ש... אני כבר שהבנתי, הוא הכוונה לכלי, הוא כלי של ניסרון, הוא מודד אותו ביחס למה שהוא היה קמח, ולכמה עכשיו שהוא ייסר. ואז הוא יודע. זה לא רשום שרש. אבל למה יותר במילים? מה שאני הבנתי זה מה הוא מביא מהבית שלו, מה הוא מביא מהבית שלו. אני רציתי להסביר את רשי פשט שלי, לפני שדקדקת במילים שלו, דבר פשוט ביותר, מה אתה רוצה? תלך, תביא מהבית שלך, ותעשה, תרטיב את זה באותו צורה, באותו רמת רטיבות של זה, ואז תשים פחות יסרון, ותשים את זה בפנים, וגמרנו. אבל כאן הוא אומר, אם פחות או יותר, זאת אומרת שאם זה מצטמצם, אז אתה צריך להוציא יותר. ואם זה יתרחב, אתה צריך להכניס יותר. מבין? זה משום... לא, זה מובן ברעיון. אבל איך אתה מודד את זה, אני לא הבנתי. אוקיי, אומרת הגמרת לנו רבנן. נמשיך הלאה. אין מחמיצים בתפוחים. לפי הגרסה של הגמרה שלנו, של הבבלי, אין מחמיצים בתפוחים. הכוונה, אי אפשר להחמיץ לא במיץ תפוחים ולא ברסק תפוחים, כמו שנראה בהמשך של הסוגיה. אומרת הגמרא משום מבחינים... עזוב, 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 עזוב. אומרת הגמרא, תנו רבנן, אין מחמיצים בתפוחים, אי אפשר להחמיץ עם תפוחים. שואלת הגמרא משום מבחינים בגמליאל אמרו, מחמיצים. אני בטרפנים בגמליאל אמרו שאפשר להחמיץ עם מיץ תפוחים, או כמו שנראה לכמן, רסק תפוחים. רב כהנא אמר נלי כרב חנין בן תרדיון. רב כהנא אומר שזה לא רב חנין בגמליאל אמרו שמחמיצים, אלא זה רבי חנין בן תרדיון. שואלת הגמרא מיד, כמן אז להדתנן, כמו מי הולך המשנה הזאת שמובאת לנו. במסכת תרומות פרק י' משנה ב' כתוב שם תפוח שריסקו, תפוח עץ של תרומה שריסק אותו בנתנו בתוך העיסה וחמצה, הרי זה אסורה. הרי אנחנו יודעים שלגבי תרומה אז הוא בטל באחד במאה, זה עולה באחד במאה, אבל אם זה פחות מזה אז הוא הולך הכל הכהנים, יותר מזה אנחנו אומרים הוא הולך לישראל, ואתה מוציא את מה שנהיה יותר, מה שאתה הערך של התרומה משום גזל הכהנים. אבל אם זה חימץ את העיסה, זה נתן טעם בדבר, כמו שאנחנו אומרים כל דבר שעביד על הטעמה, או שדבר המעמיד, אפילו באלף, לא בטל. אז אם כן, מה קורה במקרה כזה? אם נתת תפוח שריסקת אותו ושמת אותו בתוך העיסה וחימצה, זה גרם לעיסה להתחמץ. הרי זה אסורה. אומרת הגמרא, כמן, כמו מי זה הולך? אומרת הגמרא, למה רב חנין בגמליאלי? למה שרב חנין בגמליאל מיאמר שמחמיצים בתפוחים? והוא לא אומר כמו התנא קמא שאומר שאין מחמיצים בתפוחים, משמע שכמו רבי חנינא בן גמליאל. אומרת הגמרא, אפילו תאמר רבנן, אפילו אני אגיד לך ליבד את התנא קמא של הברייתא הזאת, ני דחמץ גמור לא הווה, נוקשה מיהו. אין הכי נמי, חמץ גמור זה לא. אז זה לא נהיה חמץ גמור כמו בשביל שיכול להחמיץ מנחות כמו שצריך, שהרי מנחות צריך דווקא התורה הקדיש שזה יהיה חמץ, אז זה צריך להיות חמץ משובח. אבל בכל אופן זה חמץ נוקשה. אומר רשי הקדוש לשון רעוע, כלומר חמץ שפל. כלומר שפל חמץ לא טוב. רשי ההערה של שבצד שיש לנו מלשון קשישה, מלשון זקנה, דמורה על חולשה. אבל לא כן חמץ. זה נותן טעם בדבר, אבל זה לא מחמיץ את העיסה כדי שתהיה חמץ משובחת. אתה מבין? שיהיה חמץ משובחת. איפה ראיתי את זה? יש כן איזה הערה בצד למטה, אחד ההערות שצריך להקפיד שהחמץ יהיה חמץ משובח. אומרת הגמרא, אמר רב אילה, אין לך הקשה לקמיצה יותר ממנחת חוטא. אומר רב אילה, אין דבר יותר קשה לקמיצה יותר ממנחת חוטא. למה? מנחת חוטא הרי לא ישים עליה שמן ולא ייתן עליה לבונה. עכשיו ברגע שאתה לא יכול לשים עליה שמן, אז עכשיו אתה קומץ, ואז מה קורה? כל הפירורים יכולים ליפול לך, ואז זה לא מלוא גודל הקומץ של הכהן. ומכיוון זה לא מלוא גודל קומצו של כהן, אז ממילא צריך עוד הפעם לדחוף ולהכניס, ומכיוון שככה זה אחד מהדברים הקשים ביותר, זה לקמיצה, זה הקמיצה של מנחת חוטא.
אבל רבי יצחק בר אבדימי אמר, מנחת חותם מגבלה במים וקשרה. עלי בדרב יצחק בר אבדימי, תגבל את זה במים, תדביק את זה, ואז זה קשר, שום דבר לא יפח לך. שלומר, אתה גמרא לימי הבאה כמפליגי מונד, אמר, זה המחלוקת של רב אילה ורב יצחק בר אבדימי, במחלוקת כזאת. דמר סבר כמות שהן משערין. עלי בדרב יצחק, הוא מסתכל כמו שזה עכשיו משערים את זה. עכשיו, זה, אם זה מעורבב עם מים, אתה צריך לקמוץ את זה בצורה שזה מעורבב במים, מצוין. אמר סבר, ועלי בדי רב אילה, לקמות, לקמות שהיו משערים, כמו שראינו את רב ורבי יוסף שאמרו מקודם, לקמות, צריך להסתכל על הקמח כמו שהיה בהתחלה, וזה הכמות שצריך להיות בקמיצה. ולכן, עלי בדי רב אילה שצריך להסתכל על זה מההתחלה, אז צריך להיות לך קמח מלא, קמח בלבד, בלי תוספת תערובת של מים. ולכן, אתה צריך דווקא לשים את הקמח. מה שאין כאן, עלי בדי רב יצחק בר אבדימי. לאו דווקא, תראה את זה כמו שזה עכשיו. אומרת, גמרא לא. באמת לכולה על מקמות שהם משערינן. באמת, אני בדיקולה על מה אתה יכול להרבה וזה מים וכמות שהם משערינן, וזה לא בעיה. אלא, הוא בעקב מפני המחלוקת שלנו, משהו אחר. למה סבר מהי חרבה? חרבה משמן. עלי בדרב יצחק בר אבדימי, חרבה זה משמן, אבל מים אתה יכול לשים? ומה סבר? חרבה מכל דבר. סתם, התורה אומרת, אתה חרבה, צריכה להיות ישר לגמרי, מכל דבר. אומרת הגמרת נולתה. ראינו עוד משנה. בשר העגל שנטפח, ובשר זקנה שנתמעך. בשר העגל שהוא נטפח, הכוונה שהוא נהיה תופח. עגל של מה? מדובר כאן לגבי בשר שהוא מקבל טומאה בקבצה. אגב, אני חושב שאני טעיתי בהגדרה הזאת, צריך להגדיר את זה יותר טוב. יש לנו מחלוקת רש"י ותוספות, שמה שאנחנו אמרנו שטומאת אוכלים בקבצה לפי שיטת רש"י, הוא לא מקבל טומאה ולא יכול לטמות, וכוודאי שלא יכול לטמות אחרים. מה שאין כן לפי שיטת התוספות, מקבל טומאה אפילו בכל שום. אבל לטמא אחרים דווקא בקבצה. אז עכשיו, אם הבשר הוא לא קבצה... בשר של מה זה פה? של עגל. לא, של מה? של עגל. חומה, חולין. לא, עגל, פשוט עגל, חולין שנטמא. לא, האם הוא יכול לטמאות אחרים? לא יכול לטמאות אחרים. אז עכשיו, בשר עגל, אומר התוספות יום טוב, שהוא, אתה שם את זה בתבשיל והוא מתנפח. בשר של זקנה, אתה שם את זה בתפשיל, הוא מתמעך. אז עכשיו, בשר של העגל שהוא פחות מקבצה, והוא התפתח, הוא התרחב, והיה נהיה קבצה, או בשר של זקנה שהייתה קבצה, שמת אותה בתפשיל והצטמצם. האם הוא מקבל טומאה, או האם הוא בטומאה או לא בטומאה? מה נתן בשר העגל שנטפח, או בשר זקנה שנתמעך? משתערים לכמות שהן. משערים אותם לכמות שהן. מה זה לכמות שהן? לכאורה, כמו שזה היה מקודם. זאת אומרת, בשר העגל הוא טהור, למה? מכיוון שהוא, מה שהוא היה בהתחלה, פחות מקבצה. ובשר הזקנה הוא טמא. למה? כי בהתחלה הוא היה יותר מקבצה והצטמצם. עכשיו, רב ורב חייה ורב יוחנן אמרים משתערים כמות שהן. אני בדרב ורב חייה אמרים משתערים כמות שהן, כמו מסגים לזה עכשיו. הבשר העגל עכשיו הוא קבצה, אז הוא מטמא. והבשר של הזקנה עכשיו הוא לא קבצה, אז הוא לא מטמא. עכשיו, שמואל ורב שמעון ברבי וריש לקיש אמרים, משתערין לכמות שהן. עלי בדי שמואל ורב שמעון ברבי וריש לקיש, אומרים משתערין לכמות שהן, כמו שאמרנו בהתחלה, איך הם מסתכלים על זה, איך שזה היה בהתחלה. ולכן, הבשר של העגל בהתחלה הוא לא היה קבצה, אז גם עכשיו שהוא קבצה הוא לא מקבל, הוא לא מטמא. והבשר של הזקנה, בהתחלה הוא היה קבצה, אז לכן הוא כן מטמא. שואלת הגמרא מאיתי במקשה הגמרא, בשר העגל שלא היה בו כשיעור, וטפח ועמד על כשיעור. הברייתא אומרת לנו, שאם בשר העגל לא היה בו כשיעור, וטפח ועמד על כשיעור שקבצה, טהור לשעבר וטמא מכאן ולהבא. זה טהור לשעבר, מה הכוונה? כל מה שהוא נגע כשהוא היה קטן, פחות מקבצה, אז אתה יודע, שמת לב, הוא נגע באחד, שתיים, שלוש דברים, זה טהור. אבל עכשיו כשהוא כבר תפח, אז הוא כבר טמא. אם כן, אתה רואה שטמא מכאן ולהבא וקושי עלי בדשתת ריש לקיש, אומרת הגמרא מדי רבנן, מה אתה רוצה? זה לא טמא מדאורייתא, זה טומאה דה רבנן. ולמה רבנן טימאו את זה? כי יגידו, אם יראו אותך לוקח משהו עם קבצה ונוגע בזה בתרומה, ותגיד זה טהור, אז יגידו, אז כל קבצה זה טהור. שואלת הגמרא, יחי אמס סיפא. אם אתה רוצה להגיד לי שזה טהור, שטמא מכאן ולהבא רק מדי רבנן, בוא נראה בסיפא. כתוב, וכן בפיגול וכן בנותר. לגבי פיקול בנותר, המידה היא לא קבצה, אלא בכזית. אבל אנחנו מבינים לגבי פיגול בנותר, כוונה למי שאוכל את זה שיתחייב כרת. אי המרביש למדאורייתא, אם תרצה להגיד לי שהמשנה מדברת בדאורייתא ואומרת לכם בפיגול בנותר, היינו יודעים כפיגול בנותר.
אז זה הכוונה שאם הפיגול מנותר הגיעו לכדי דבר גדול יותר, לכדי כזית, אז אתה חייב כרת מדאורייתא, אז זה מובן. אלא היא אמרתי רבנן, אם תרצה להגיד לי שברגע שהוא לא היה בו את השיעור, ומכאן ולהבו יש לו את השיעור, זה רק איסור מדרבנן, כי הרי משתארים לי לא כמו שהיא, אם אומרת הגמרא, אלי דרבנן, פיגול מנותר בדרבנן מעיקה, וכי יש דבר כזה, פיגול מנותר שקראת מדרבנן, אין דבר כזה. ולכן חייבים להגיד זה מדאורייתא. אומרת הגמרא, לא, אמא וכן בטומאת פיגול, וכן בטומאת נותר. לא, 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 אני לא מדבר לגבי פיגול נותר בעצמו, שאתה אוכל את זה וחייב כרת. אלא, יש דבר כזה. רבנן גזרו במסכת פסחים דף ה' עמוד א' הגמרא אומרת שהפיגול והנותר מטמאים את הידיים. פיגול זה בן אדם שעשה מחשבה, מחשבת נותר, ונותר זה שהוא התיר את זה חוץ לזמנו. זה בעצם אותו דבר, זה רק מחשבת חוץ לזמנו, ונותר זה הכוונה שנשאר חוץ לזמנו. ורבנן גזרו על פיגול שיטמא את הידיים של הכהנים, למה? כי אם הכהן לא אוהב אותך, ואז עכשיו אתה מביא לו, קורבן, אז הוא ידאג לפגל, הוא יפגל את זה, ויגיד לך, אופס, שכחתי. אז מכיוון שהוא עלול לפגל את זה, אז רבנן גזרו שיטמא את הידיים, ואז הוא יבוא, אני אדפוק אותך, כדי מה? כדי שאני צריך לטמא את הידיים וללכת איתו לידיים, ואסור לי לגוע? עזוב, אני לא אטמא את זה. ואותו דבר נותר גם כן גזרו משום עצלי כהונה. עצלי כהונה שלא יתירו את זה, ואז יגידו, אם יתירו את זה הלאה, אז הם עלולים לגוע בזה, ועלול להתאמות, ולכן הם יזדרזו ולא יתירו את זה. ועכשיו הגמרא אומרת ככה, היית אכסל כדעתך מן ההועיל ותומת פיגול ותומת נותר דרבנן היא, מכיוון שסתם גם תומת פיגול ותומת נותר זה מדרבנן. כולם מדרבנן לא עבוד רבנן. הכוונה לא יעשו תומת דרבנן, יגידו גם כן, כמו שהוא עכשיו, זאת אומרת, מכיוון שממילא כל התומה מדרבנן. וכשהוא היה קטן וגדל, גם אז בדרך כלל האיסור זה מדרבנן. אז על תומת דרבנן כזה לא נגזור? הייתה כמרה כבש מעלן שאפילו בדבר כזה, כשהוא היה קטן וגדל, אז אנחנו גוזרים את התומעה מדי רבנן. אומרת הגמרת לנו רבנן, בשר זקנה שהיה בכשיעור וצמק. אומרת הגמרת אשמה, בוא ותשמע. בשר זקנה שהיה בכשיעור וצמק. אם היה בשר של זקנה שהיה בזה קבצה וצמק, פחות מכשיעור, תמלא שעבר ותאו מכאן ולאב. אז בוא נראה. ברגע שזה היה קבצה, אז עד עכשיו מה שהוא נגע זה היה תמה. עכשיו הוא טהור לגמרי. אומרת הגמרא, אם כן, מה אתה רואה לי מכאן? אתה רואה בפירוש שתמה לשעבר וטהור מכאן ולאבא. ואלי בדרש לקיש, מי אם אתה הולך, שאם אתה אומר שאנחנו הולכים מכאן, שאנחנו אומרים שאלי בדרש לקיש משתארים לכמות שהם מכתחילה, אז אפילו אם הוא פחות מקישור עכשיו, מכיוון שהיסוד שלו זה קבצה, הוא צריך לטמות אפילו מכאן ולאבא. אומרת הגמרא, מכוח השאלה הזאת אליבד רש לקיש, רבי הסביר את המחלוקת בין רש לקיש לרבי יוחנן ובין רב שמואל. אמר רבא, כל אחד זה מעיקרא ובאשתלית ואלית. באמת, אם בהתחלה אין לזה קבצה ועכשיו זה פחות מקבצה, מציאות אין קבצה, זה לא מטמא בכלל. אומרת הגמרא, למה? כי אם אתה רואה מה שיצא מזה זה מה בעלמא. אז הגודל של הבשר הוא לא... הוא לא משמעותי כרגע, זה לא הרבה פחות. כל אחד דמעיקר לא אבא בהשתאה ובכל אלו שבהתחלה לא היה בו, ועכשיו יש בזה, אני בדקו לעלמה מדי רבנה. אומרת הגמרא, על מה הם חולקים? כי פליגה, למה הם חולקים? כגון שהיה בו כשיעור, וצמק וחזר ותפח. מדובר ככה, היה לזה קבצה, והוא צמק, נהיה פחות מקבצה, וחזר ותפח. מה סבר יש דיחוי באיסורה? עלי בה בשיטת ריש לקיש ושמואל, אז אנחנו אומרים, ריש לקיש, שמואל ורב שמעון, הם אומרים יש דיחוי באיסורין, הכוונה, אתה הולך מעיקור, בהתחלה שזה היה קבצה, הוא מטמא, הצטמק, ניתר. באותו רגע שהוא ניתר, הוא נדחה מלהיות טמא יותר, וגם אם הוא חזר בחזרה לגודל המקורי שלו, כיוון שנדחה כבר נדחה, ואנחנו אומרים, הוא נהפך להיות טהור מדאורייתא, כמובן הוא טמא מדרבנן, כמו שאמרנו, אבל הוא טהור מדאורייתא. ומר סבר, ומה סבר? אין דיחוי באיסורה. אליבא דשיטת רבי יוחנן ורב, אז אין דיחוי. זאת אומרת, כשהוא היה קטן, הוא טהור. גדל, חזר בחזרה להיות טומאה מדאורייתא. מסביר אז רש"י בתחילה, אומר, רגע, אז למה אנחנו אמרנו בשר עגל שטפח ובשר זקנה שהתמחמך איזה איך על השוש הזה? שנתמעך. למה אנחנו אומרים? אומר ככה, כשאני אומר בשר רגל שתפח מדובר על השלב השלישי, דהיינו שהוא היה תפוח,
הצטמצם וחזר ותפח. ובשר זקנה שהתמחמך, הכוונה, זה השלב השני, שהוא היה גדול, קטן, ועוד לפני שהוא נהיה גדול. זה מה שאנחנו, המקרה זה לא אותו מקרה, זאת אומרת, לא אותו זמן דיברנו. אבל בשתי המקרים האלה מדובר, שבסוף גדל ותפח ונהיה גדול בסוף. אומרת הגמרא, מי יקה למדה מדה יש דיחוי בייסורים? וכי תרצה להגיד שיש מדה אמר שאומר שיש דיחוי בייסורים? בעצם, מה אתה אומר לי עלי בריש לקיש? שמכיוון שאתה הולך מעיקר, אז הכוונה שיש דיחוי בייסורים, ברגע שזה נדחה, אז זה לא חוזר בחזרה להיות תמה, ואת נדבר ראינו משנה שאומרת, קבצה אוכלים שהניחה בחמה. אם יש לך קבצה אוכל, שהניחה אתה בחמה. ונתמעטו, נהיה פחות מקבצה. וכן כזית מן המת, כזית מן הנבלה. או כזית מן המת, כזית מן הנבלה. וכעדשה מן השרץ. כל אלה מדובר שם לגבי טומאה וטהרה. לגבי אוכלים ומת ונבלה, שזה מדובר כאן לגבי טומאה וטהרה. וכזית פיגול וכזית נותר וכזית חלב, ששם מדובר לגבי כרת. כל אלה, אם הצטמצמו, טהורים. טהורים הולך לגבי כזית מן המת, כזית מן הנבלה וכדשה מן השרץ. ואין חייב לגבי חלב וכרת, הולך על פיגול וכזית נותר וכזית חלב. ואין חייב לשום פיגול ונותר וחלב. ועכשיו, זה כשהם הצטמצמו. הניחם בגשמים ותפחו. אם הניח, תמאים וחייבים עליהם משום פיגול ונותר וחלב. הנה אנחנו רואים שאם הניח אותם בגשמים ותפחו, אז דבר שלא הם תמאים, וחוץ מזה, מדאורייתא, חייב להם משום פיגול ונותר וחלב. חילה מכבוד הרב. כמו שאנחנו אמרנו, אם אתה חייב עליהם משום פיגול, ודיברנו על זה כרת, אל תגיד משום טומאת פיגול ונותר, כמו שתראתנו דף נ"ד עמוד א'. כי אנחנו אומרים, דיברנו על מושג של כרת, אז משמע מכאן מדאורייתא חייבים עליהם. אז אם כן, תיובת למען דאמר יש דיחוי בייסורים, תיובת. אין לכם איזה קושה לי בדבר דאמר שזה אומר שזה נדחה וזה לא חוזר בחזרה לטומאת דאורייתא, אלא מכאן ראיה שלא, ברגע שזה נדחה, זה יכול לחזור בחזרה לטומאת דאורייתא. אז קושה עלי בדי שמואל, רבי יצחק ורבי שמעון וריש לקיש. אומרת הגמרא, תשמע, בואו נראה. תורמים תאנים על הגרוגרות. שימו לב, אנחנו יודעים לגבי תאנים, תאנה היא לפני הייבוש וגרוגרות זה אחרי הייבוש. אומר ברש"י שבעצם תאנה היא פי שתיים מגרוגרות. אז בעצם ככה, תורמים תאנים על הגרוגרות. מסביר על זה רש"י, זה לא תרומה ממש, אלא מעשר. אז אתה לוקח מעשר, כמה אתה צריך מעשר? עשירית. אז אתה תורם תאנים על הגרוגרות, אבל איך אתה תורם? תאנה הרי גדולה, בגרוגרות זה קטן קטן. במניין. מה זה במניין? אתה סופר אותם. דיינו, יש לך 90 גרוגרות לא מאוסרים. תצרף על זה 10 תאנים מאוסרים, ותפריש על זה 10 תאנים שהם 10 תאנים. עכשיו רגע, אם, כמה אתה צריך להפריש? 10%. אז עכשיו, ודאי שאתה לא יכול להפריש את זה במידה, מסביר הזה רש"י, למה? כי אז יהיה לך, לא יהיה לך מניין, למה? כי על 90 תצטרך להפריש 5 במקום 10. אז לכן אתה צריך להפריש את זה במניין. אומרת הגמרא, איך אתה רואה במניין? היא אמרת בשני מלא כמו שאין משערינן. אם אתה מסתכל על הגרוגרות כמו שהיו בהתחלה, אז הם היו כמו תאנים, אין בעיה, שפיר. לכן אתה לוקח, זה בדיוק מעשר. 10 כנגד 90, שזה בעצם אותו גודל, אותו גודל היה מהתחילה. אלא היא אמרת כמות שהן, מסתכלים עליהם עכשיו, הבה להם הרבה מעשרות. הרי מסתבר שמה אתה נותן? במקום 10% אתה נותן כאן 20%, כי זה פי שתיים מהגודל. אומרת הגמרא, ותניא מרבה במעשרות פרוטם ודוקנים ומעשרות מקולקלים. מי שמרבה במעשרות, דיינו, במקום לתת 10%, נותן 20% במעשר. אז בעצם הפירות לא מתוקנים, כי ניתן מהם מעשר ודאי. אבל המעשר פה, זה מקולקל, למה? כי מעורבב בזה גם מעשר וגם טבל, כי החלק שנתת יותר הוא בעצם, הוא עדיין טבל, כי לא הופרוש עליו מעשר. אז משמע מכאן שמסתכלים על זה לי כמות שהיו. אי אפשר להגיד כמות שהוא, למה? כי אם אתה אומר לי כמות שהיו, אם אתה אומר כמות שהוא, אז אתה מסתכל, יש לך יותר מדי תאנים בגודל, אלא אתה מסתכל על זה כמו שזה היה בהתחלה, שהגורות היו בגודל של תאנים. שואלת כמה, מה? קיבלתי. אלא מה הן לקמות שהן? מה אתה רוצה להגיד לי? שבאמת מסתכלים עליהן כמו מההתחלה, הם הספר, בוא נראה את הספר. גרוגרות על תאנים, זה משהו אחר. יש לך 90 תאנים, ולוקח 10 גרוגרות, לא, לא, אי אפשר. אומרת כמה גרוגרות על תאנים, במידה. עושים את זה במידה. מה הכוונה במידה? הכוונה, לוקחים כלים. אתה לוקח 5 קבים,
אתה לוקח 90 תאנים, מחזיקים 90 קבים, ועשרה גרוגרות מחזיק רק חצי קב, אז אתה צריך לקחת 20 גרוגרות. אומרת כבר, היא אמרת, יש למקומות שהן שפיר, אם אתה רוצה להגיד מפסיקים לקמות שהן, לכן אתה צריך לקחת אותן לפי מידה. אלא היא אמרת לקמות שהן, אומרת, אלא אם אתה רוצה להגיד לי שמסתכלים כמו המאה המתחלה, אז מלא, מה לקחת? אמנם אתה לקחת 20 תאנים, אבל אם אתה מסתכל עליהם כמו במצב המקורי שלהם, הם בגודל לא של 20 גורגרות, הם בגודל של 20 תאנים, מרבה במעשרות הוא, הרי אתה יתן יותר מעשר. אלא אומרת הגמרא, אי אפשר להסביר ממה נפשך, כי אם אתה מדובר כאן ברישא, הרי שמדובר לי כמות שהם, שמסתכלים על ההתחלה, ואם אתה מסתכל על הסיפא, מדובר כמות שהם, הכוונה כמו עכשיו, אלא אומרת הגמרא, אחר בתרומה גדולה עסקינן, אלא לא מדובר במעשר, אלא מדובר כאן בתרומה גדולה. הרי שבעין יפה, בספר הם בעין יפה, הכוונה, הרי אנחנו אומרים שהתרומה גדולה, חיטה אחת פותרת את כל הכלי. רק מה, חכמים גזרו, תקנו, לתת עין יפה זה 1/40, עין בינונית 1/50, עין רעה 1/60. עכשיו, וגם כאן חלק מהעין היפה, זה לא בדיוק 1/40, 1/50, 1/60 שרבנן אמרו, אלא זה מה שהוא מתכוון להגיד, זה ככה, זה כשאתה נותן תאנים על גרוגרות, תן את זה במספר כדי שיהיה עין יפה. ולא אמרתי עשרה, לא כתוב כאן עשרה, אנחנו הסברנו את זה, קשבנו את זה מעשר, אלא אתה נותן, תן את זה בתאנים, וכשאתה נותן גרוגרות על תאנים, תן את זה במידה, שזה יהיה כמה שיותר, לעין יפה. אומרת לדוגמה, יחי, אם אתה רוצה להגיד לי שמדבר כאן בתרומה גדולה, אם הספר, בוא נראה את הסוף. אמר רבי אלעזר ברב יוסי, אבא היה נותן 10 גרוגרות שבמקצוע על 90 תאנים שבכלכלה. הכוונה, אבא היה לוקח 10 גרוגרות שבמקצוע, הכוונה זה בכלי ששמים בזה את התאנים, ולכן זה נקרא, זה נקרא קציעות לדבלה, ועל 90 תאנים שבכלכלה. רגע, למה? כי הוא סובר בעצם, ודאי מסתכלים עליהם לקמות שהוא מחתחילה. ואם תרצה להגיד לי בתרומה גדולה, ואם תרצה להגיד לי שבתרומה גדולה, אומרת לך, מה 10 מעבידת? למה 10? למה אתה צריך להגיד מספר של 10 על 90? משמע זה 10%, רק לגבי מעשר. לא ראינו 10% לגבי תרומה. תרומה מקסימום, תן את זה, 1/40. אומרת לך, אלא הכה בתרומת מעשר עסקינן, אלא בכלל כל זה מדובר לגבי תרומת מעשר. ועכשיו ככה. אנחנו יודעים שתרומה גדולה ניתנת בעומד. אתה יכול לתת בערך והכל נהיה תרומה. מעשר ראשון צריך לתת מדויק. עכשיו, לגבי תרומת מעשר, לפי המאן דאמר הזה, שנראה זה עלי בדעה עד אבא אלעזר בן גומל, הוא סובר שמעשר אפשר לתת גם בעומד. ואבא אומר את הגמרא, ואומר את הגמרא, ואבא אלעזר בן גומל, הוא דתניה אלעזר בן גומל אומר, כתוב, ונחשב לכם תרומתכם. למה אני אמר כאן תרומתכם? בשתי תרומות אני מדבר. אחת תרומה גדולה ואחת תרומת מעשר. בא לחדש לנו, להגיד לנו שיש כאן שתי תרומות שנותנים את זה לכהן. תרומה גדולה שהבעל הבית נותן לכהן. תרומת מעשר שהלוי נותן את זה לכהן. אומרת הגמרא, כשם שתרומה גדולה ניתנת בעומד ובמחשבה. כמו שתרומה גדולה ניתנת בעומד, הכוונה בערך, ובמחשבה הכוונה שנותן עיניו בצד זה ואוכל בצד אחר. אומר אותו דבר, כך תרומת מעשר ניתנת בעומד ובמחשבה. אומרת הגמרא, אז ממילא גם תרומת מעשר נותן כאן כן בעומד, ולא צריך להיות מדויק. אז אם כן, אתה יכול לתת יותר, ואין לנו שום בעיה בדבר הזה, שבזה לא אומרים שמעשותם מקולקלים. אומרת הגמרא, מיניה, ומזה, עכשיו, מזה שרב אלעזר גופו, אפשר להקשות על מה שאמרנו מקודם. אמר רב אלעזר ברב יוסי, אבא היה נוטל 10 גרוגרות שבמקצוע של 90 שבכלכלה, עכשיו, איך אתה לוקח 10 גורגורות שבמקצוע 90 שבכלכלה? היא אמרת בשלמה לקמות שאין אמרינן. אם אתה מסתכל על זה כמו שזה היה בהתחלה, אז שפיר. למה? כי ה-10 גורגורות האלה, הם בעצם בגודל ה... הם... אתה לא מסתכל עליהם עכשיו, מסתכל עליהם כמו שהיה בהתחלה, לקמות שהן. אלא היא אמרת, כמות שהן, אם אתה מסתכל עליהם כמו שעכשיו, בציר לו, שמת פחות מדי. אומרת הגמרא, כי את הרב דימי אמר רבי אלעזר שאני גוגרות, הואיל ויכול לשולקן ולהחזירן לקמות שהן. לגבי גוגרות, זה שונה לגמרי משאר פירות. שאר פירות, ברגע שאתה שולק אותם אחרי זה, זה מתנפח, זה לא חוזר בחזרה לאותו גודל. השאין גוגרות, חוזרים בחזרה לאותו גודל. לכן אין לנו ראיה, יש לנו כאן מחלוקת, האם אנחנו רואים כמות שהן, או לי כמות שהן. כמות שהן זה כמו שאנחנו רואים את זה עכשיו, ולי כמות שהן זה הכוונה כמו שהן היו בהתחלה. נראה הלכה. צריך לכוון לתפילין של ראש כדי שיהיה כיציצה באמצע רוחב הראש, צריך להיות באמצע רוחב הראש כדי שיהיה בין העיניים. ולכן צריך שתהיה הקשר גם כן באמצע העורף, כמו שאנחנו אמרנו, לא יתן לכאן ולכאן, אנחנו אמרנו צריך להיות על סוף החריץ למעלה, אבל שזה יהיה בדיוק באמצע. גם במקום שבקשר נראה כי אני דלת, יהיה לצד חוץ ולא כלפי העורף.
ברודין בקשר התפילין של יד יזהר שלא יתהפך. תגיד, אני לא הבנתי. מה זה המקום שבקשר, שנראה כעין דלת, יהיה לצד חוץ, כנראה ששחור יהיה למעלה. ברודין בקשר התפילין של יד יזהר שלא יתהפך, ואם יתהפך, נכון להתענות. ואם קשה עליו, אני תבדעו בצדקה, זאת אומרת, לא יתהפך בדבר הזה. הבתים והרצות, תפילין של ראש ותפילין של יד צריך שיהיו שחורות. הלכה למשה בסיני, ולכן אם תלבו מרד ישנם, צריך להשחירם, ואם ישחירם גוי, פסולים, והצד השור צריך להיות לצד חוץ, ואם נתאפר רצוע של בו ראש, אותו דבר שלא צריך כשהוא קבל את הקציצה, אז הוא יתענה יום אחד. מה זה שאנחנו ראינו בורד קטן שרבו לה יתענה 40 יומים? זו מידת חזילות יתרה, וטוב להיזהר באותו תפילין של ראש המשולשלות, הנחזה והטבור, שגם הם לא יתהפכו. ואף אגב דפי עשות בשחירים הרצועות פנים באחור, שרות כרב כנזכם שער הכוונות הרבנו הזו, הריזה לא נהגו בכך, אבל היום כולם נוהגים להשחיר את זה בשחור, ושאלתי מגיע החסדים בירי קודשן אותי בלבי תיכנן ממהרה וימינו ואמרו לי שיש נזרים להשחיר פנים ואחור ויש שאין מדגדקים, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.